יום הולדת למולדת, כתבה ריקי זקן. נחגוג יום הולדת למולדת עם דגל ועוגה. כחול לבן לבשנו לכבוד החגיגה. יום הולדת למולדת זה היום שלה, אורות בשמיים דוקים בשבילה. נסיר לה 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 ארץ ישראל, נסיר לה סיר נפלא. נסיר לה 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 עם דגל ועוגה, כחול לבן לבשנו לכבוד החגיגה. ערוץ סיפוריקי, תודה רבה.